התחלתי את עבודתי פה כבחורה צעירה, כסטודנטית צעירה, בגיל 23, שעמדה לפני נישואיה, והתחתנתי פה. ילדיי נולדו כשעבדתי פה, כך ש40 שנה מחיי, שזה הרוב הגדול של שנותיי, עברו פה, ותמיד הייתה לי תחושה של בית, של מקום שבאמת אכפת לו, שהוא עוטף, שהוא מפרגן, ושכיף לעבוד בו. העובדים כולם משפחה אחת, תמיד כל אחד נחמד לשני, מוכן לעזור. אני רוצה לאחל לבר אילן שהיא תגדל, הן במספר הסטודנטים והן במספר המחקרים שהיא עושה, ואולי גם שתזכה בכל מיני פרסים, כולל פרסי נובל, ושתצליח ותשמור על הצביון של אוניברסיטה דתית. לפני שעה קלה היינו רחוקים, עכשיו יש הקלה גדולה, בוכים וצוחקים, כי זה חיבור של נשמות, זה קשר אמיתי, ותחושות טובות חמות מלוות אותי. כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב שנפגשנו, כאן פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה על השנים. אתם איתי בכל מצב, מלווים אותי, מביט באור לבכם עכשיו, אור שהולך איתי, כי אתם נותנים לי כוח לתת לכם שמחה, את לבכם אליי לפתוח לי רווחה. כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב שנפגשנו, כאן פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה על השנים. לפני שנפרדים אוספים את השירים, בזמן שעוד יביא לכאן ימים מאושרים. יום חדש עלינו יאיר שמיים בהירים, וביחד עוד נשיר את כל השירים. מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב שנפגשנו, כאן פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה
שנפגשנו.